ערב טוב נשים יקרות, אני רוצה לברך בסייעתא דשמיא שכולנו נזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים מועים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא אליהו תשפילהו גלעדי במהרה יבוא אלינו משיח דוד אליהו מזכרו לטוב, ונזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן. כעין בעין יראו בשבועת בני ציון, אתה תקום תרחם ציון כעת לחננה כי בא מועד, השיבנו אדוני אליך ונשוב חדש ימינו כקדם, ונזכה לעלות לארץ ישראל כתפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, בסייעתא דשמיא, בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. ובסייעתא דשמיא, כל מה שאנחנו עושים זה בשם כל ישראל. אני רוצה לברך את כולנו בחתימה, גמר חתימה טובה, בפתקה טובה בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם כולנו למלכות שמיים, מלכות בית דוד, ובניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן. בעזרת השם, שהשם יזכה אותנו, שנתברך כולנו בכל ברכות התורה, בכל מכל כל, והשם יברך את כל עם ישראל בשלום, ויברך אותנו ואת כל עם ישראל ואת כל העולם כולו בשלום בעזרת השם, שנהיה כאיש אחד בלב אחד. השיעור הוא לעילוי נשמת אביה של ציפי, מאיר בן עליה, עליו השלום, תהיה שם טוב בצורה חיים, ולעילוי נשמת הלני בת זינה זיל פעלה השלום תהי נשמתה בצורה חיים, וגם לרפואה שלמה של שרה בת מלכה, לרפואה שלמה של זה אנג'לה שרה בת מלכה, ללאה בת פרידה, דבורה בת שרנה, יונה בת שרה זוהרה, דוד חיים בן ירסדינה, אנג'לה עדינה בת גולשרה, לאה חיה בת שרה, תמרה בת דבורה, רחל חיה בת לאה שרה, שרה רחל בת חסידה שרה, רבקה בת יעל, תעמי בת דבורה. מלכה בת מרים, לייזר בן ראיה, חני בת חווה, שרה סעידי בת אסתר, בלה בת אסתר, תקווה בת תורזה, איילת בת גאולה, גולה בת שרה, חגית בת רחל בעזרת השם, מיכאל בן אביגיל, תינוק שמואל, אלעזר שמואל בן שרה בעזרת השם, רפואה שלמה ליאיר בן רות, לסמדר בדוריס, רפואה שלמה, מי עוד היה? רק שנייה. איילת השחר בת אסתר נחמה, אביבה בת מג'אדה, אורה סבטה בת שרה, רפואה שלמה בעזרת... יוסף בשרה ואסתר בת שרה. אמן. מזל בת רחל, עירית בת יולית היהודית, אסתר בת חווה, היה לי יחו. אמן. ובעזרת השם למרים בדינה, רפואה שלמה איך קוראים לבעלה? ארז בן תמר, ולאבא שלו יעקב, בעזרת השם רפואה שלמה בסייעתא דשמיא. יתרה על כן, נראה שחזרנו וברכנו את כולם, כי אנחנו ממש לפני חיתום הדין השני, חיתום חיצוני, השאל לנו את כולם. בעזרת השם, שכחתי מישהו, אז הקדוש ברוך הוא זוכר אותו. הכל רשום כאן. כל מי שנמצא ברשימה. כן, כל מי שנמצא ברשימה. גם מישל אריה בן חנה, עומרי בן טובה, אל ילדים, נעירה אסתר בת מלכה, משה בן אסתר, מרים בת מלכה, ובעזרת השם, דבורה בת שרנה, ויוכבת יהודית בת דבורה, בעזרת השם, סגליציגי בת יונה, ו... וחיים יוסף בן אינבר ברכה בעזרת השם, וכל מי שצריך מאלף עטף. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא אני מתרגשת, יש הרבה חומר, אנחנו רוצים לדבר על סוכות, וסוכות, אנחנו ארבעה ימים בין ראש השנה לסוכות, ואלה ארבעה ימים כנגד השם של השם, י' ק' ו' ק', כנגד ארבעה אותיות של שם השם, שם אדנות זה גם ארבעה אותיות בעזרת השם, שם של תשובה יהיה אשר יהיה, זה גם ארבעה אותיות בעזרת השם, וזה שאנחנו עד עכשיו היינו בגיל ורעדה, כלומר גם בשמחה וגם ברעדה, עכשיו עברנו את יום הכיפורים, בעזרת השם גמר חתימה טובה ופתקה טובה בעזרת השם, אנחנו עכשיו צריכים להיות בשמחה, כי סוכות נחשב זמן שמחתנו, ולכן כתוב בפרשת אמור חומש ויקרא,
פרק חף ג' וסמכתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים, ואנחנו הולכים לדברים, חומש דברים, פרק ת' ז', שזה פרשת ראה, ושמחת בחגיך, וגם שם כתוב, והיית אך שמח, ואני מזכירה לכם, זה, כל זה מדובר בסוכות, אז והיית אך שמח, והיית אך, היה לנו שור שלם על והיית אך שמח, כי והיית אך שמח סופי תיבות, זה שם השם של פרנסה, שאנחנו אומרים אותו גם בפותח את ידיך, גם הסופי תיבות, זה אותו שם של פרנסה בסייעת הלשמי, אז השמחה מביאה פרנסה, מביאה פרנסה, מביאה תרופה, אדם שרוצה להיות בריא צריך להיות שמח, איך מגיעים לשמחה צריך להיות בעל, צריך להיות, הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא עושה לנו, כל מה שבא, כל מה שנותן לנו הקדוש ברוך הוא, כל מה שיש לנו, תודה על האוויר שנותן לנו לנשום, תודה שאנחנו יכולים להזיז את האיברים שלנו, תודה על קורת גג, תודה על השולחן שיש לנו, שאפשר, על האוכל שיש על השולחן, תודה על הכיסאות שאפשר לשבת עליהם, שום דבר לא מובן מאליו. צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא עושה. גם אם נשב ונאמר תודה במשך 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, שנים על גבי שנים, לא יהיה מספיק לכל מה שהשם עושה לנו. אז בסייעתא דשמיא, כשאדם יש לו הכרת הטוב לכל מה שעושה בשבילו השם, אז הוא בשמחה. זה נקרא דעת את השם. לדעת שכל מה שקורה לנו זה מת השם. וכל דוד רחמנא לטב אבין. אז אנחנו בשמחה. כשאנחנו בשמחה, כל השערים נפתחים. אז בנות יקרות, אנחנו, יש לנו שלושה רגלים. סוכות זה אחד משלושת הרגלים. ואנחנו יודעים שהחודש הראשון בשנה הוא חודש ניסן דאורייתא. זאת אומרת, דאורייתא, החודש הזה לכם ראשון, זה החודש, דאורייתא זה חודש ניסן. אז הרגל הראשון זה פסח. ופסח, אחרי פסח, ופסח נקרא זמן חירותנו. מאחר והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות לחירות בסייעתא דשמיא, לאחריו בא שבועות, ושבועות זה זמן מתן תורתנו. קיבלנו את התורה בסייעתא דשמיא, ואז מגיע סוכות, זמן שמחתנו בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים כל זה, וכל זה מקביל אחד לשני, כי מפסח עד שבועות יש 7 שבועות. ואז אנחנו סופרים את העומר, 7 שבועות, זאת אומרת ששבועות נקרא עצרת. וגם כאן בסוכות, יש לנו 7 ימים של סוכות, והיום השמיני נקרא עצרת. זאת אומרת, זה שמיני עצרת בסייעתא דשמיא, השם אומר, תראו, ישבתם בסוכה והייתם מאוחדים, ואכלתם, הזמנתם אורחים, וגם באים 7 אושפיזין לתוך הסוכה. אז השם אומר לנו, בניי ובנותיי, תעצרו עוד יום אחד. השם אוהב אותנו, עוד יום אחד תהיו איתי, עוד יום אחד בכזאת אחדות, ככה, עד כדי כך השם אוהב אותנו, ברוך השם. ולכן ביום השמיני עצרת תהיה לכם כל מלאכה, מלאכת עבודה לא תעשו, ולכן כתוב, ואומר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בתום 7 ימי הרגל, יעצרו עמי יום אחד נוסף, כי קשה עליי פרידתכם, בנות יקרות. אז שמיני עצרת בארץ ישראל זה גם שמחת תורה, כי אנחנו, לכן זה זמן שמחתנו, ברוך השם. אנחנו רואים שבסייעתא דשמיא אנחנו מסיימים את התורה בשמיני עצרת, זה, שזה שמחת תורה, וזאת הברכה אנחנו קוראים, ומתחילים את התורה מחדש, את כל החלק של התיאור של הבריאה, בראשית ברא אלוקים, את כל החלק של התיאור של הבריאה. זאת אומרת, מסיימים את התורה, יש לנו חתן תורה, ויש לנו חתן בראשית שמתחיל, וזה הכל בשמחה, ונותנים לכולם לקרוא, לכל הבנים, לילדים, לכל הגברים, נותנים לקרוא בספר התורה, כולם ניגשים וקוראים, אז זה מאוד מרגש, רוקדים ועושים הקפות עם ספר תורה בסייעתא דשמיא. בארץ ישראל שמיני עצרת בשמחת תורה זה אותו יום. לעומת זאת בחוץ לארץ, מאחר ויש יום שני של גלויות, אז זה שני ימים נפרדים. בשמיני עצרת זה יום בפני עצמו, ושמחת תורה זה יום שלאחריו בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים ש כל זה קשור לאחדות של עם ישראל, לשלום של עם ישראל, כי כשאנחנו מאוחדים, אף אחד לא יכול עלינו. אנחנו עוד מעט נבין למה אנחנו, מדוע יש לנו, קיבלנו את המצווה הזאת של, את השמחה הזאת של זמן שמחתנו, את הרגל של סוכות בעזרת השם. אני רק רוצה להזכיר לכם עוד דברים שמתרחשים בסוכות. יש לנו ניסוך המים בסוכות, שזה שמחת בית השואבה, ממי השילוח היו לוקחים מים,
בסייעת הדשמיה, ועושים ניסוך על המזבח, ככה כל השנה ניסוך על המזבח זה על ידי היין, וצריך להקפיד על הגדילה של הענבים, וזה צריך להיות ענבים משובחים, ויש ניסוח, כשמקרבים עולות, עולות של עמים, כמקרבים קורבן עולה וקורבן של עמים, אז מנסחים גם יין על המזבח. אבל בשבעת הימים של סוכות לא רק מנסחים יין, אלא גם מים. ואז היו שתי חביות שעומדות, אחת ליד השנייה, ובחלק שלהן, מאחר ויותר סמיך, אז החור הוא יותר גדול בתוך החבית, והחלק של המים, שמאחר והמים הם יותר נוזליים, הם לא סמיכים, אז החור הוא יותר קטן, וכך היו מנסחים גם מים בימים, בשבעת הימים של סוכות על המזבח, וזו הייתה חגיגה מאוד גדולה, מספרים שם שמי שלא ראה את השמחה של שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימם. היו עומדים הלוויים ושרים, ויש להם, וכלי נגינה היו שם, תזמורות שלמות, וכל הרבנים הגדולים היו עומדים ורוקדים ועושים אקרובטיקה. מספרים על רבן שמעון בן גמליאל שהיה לוקח שבעה לפידים והיה זורק אותם לאוויר ואף אחד לא היה נופל. וכל זה בכוונות גדולות לחבר עליונים ותחתונים בסייעתא דשמיא דרך הספירות של הקבלה. והיו שמחים, היו עושים לנשים, היו מגביעים את עזרת הנשים, היו מעמידים שם קרשים מיוחדים, מעמידים אותם שאנשים יוכלו לראות את מה שקורה אצל הגברים ולראות השמחה של שמחת בית השואבה. והיום אין לנו את בית המקדש, אבל עדיין אנחנו רואים את השמחה של בית השואבה, וכל יום ויום מחג הסוכות בסייעתא דשמיא. דבר נוסף, יש לנו את הושענא רבה, שזה היום השביעי, היום השביעי, אז אמרנו שיש לנו שמיני עצרת, לפני שמיני עצרת יש לנו את הושענא רבה, שזה היום השביעי של סוכות בסייעתא דשמיא, ואנחנו נדבר על מה זה הושענא רבה. זה היום השביעי, זה חיתום הדין, זה החיתום החיצוני של הדין, כי ביום הכיפורים חותמים על הדין, יש חיתום הדין, כי שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, ספרי החיים, ספרי המתים וספרי הבינוניים. ויש לנו עוד עשרת ימי תשובה בין ראש השנה ליום הכיפורים, ואז ביום הכיפורים נחתמים, זה החותם הפנימי. אבל השם לא ידח ממנו נידח, השם לא מעוניין, השם לא חפץ במות המת, השם חפץ שנעשה תשובה. לכן בסייעתא דשמיא השם נותן לנו עוד הזדמנות לפני שיוצאים המלאכים עם כל השליחים, עם כל הפתקים, פתק ופתק לכל איש ואישה. יש פתק שכתוב לכל אחד ואחת מאיתנו. ושתדעו לכם שבסייעתא דשמיא, נכון שזה אנחנו נשפטנו ואנחנו נחתמנו בספר, אבל תדעו שגם במהלך היום, גם אחרי כן, אנחנו עדיין נשפטים. כמו שיש כף דלת ספרים לתנך, לתורה נביאים כתובים, ככה יש 24 שעות ביממה, ויש 24 בתי דינים בשמיים, ואנחנו נשפטים כל הזמן, ולכן אנחנו לפעמים מרגישים כאילו כל העולם נפל אלינו. כבר השם זיכר אותי לספר לכם את הסיפור על הבעל שם טוב, שיום אחד הוא הלך והוא ראה שואב מים, מבוגר, והוא ראה אותו, והוא ראה שהפנים שלו נפולות, והוא שאל אותו, מה קרה? זאת אומרת, תראה, אני עייף ואני זקן, ותראה עוד אני צריך ככה לעבוד, כל כך קשה. והוא היה ממש נפול, כל הרוח שלו הייתה נפולה. יום למחרת, עובר הבעל שם טוב, והוא רואה עוד פעם את שואב המים. אבל הפעם הוא שמח ועליז, והוא מקפץ, הוא שואל אותו, מה שלומך? הוא אומר, ברוך השם, תראה איך השם אוהב אותי. תראה איך השם אוהב אותי, אפילו שאני זקן, תראה איך נותן לי את הכוח עדיין לשאוב מים ולהביא לאנשים ולהתפרנס בכבוד, ואני לא זקוק למתנות בשר ודם. תראו מה זה, מסתכלים מהחצי כוס המלאה וחצי כוס הריקה. אז הוא כל כך שמח, ישב וחשב הבעל שם טוב ואמר, אוי, אני עכשיו מבין למה יש לנו כאלה שינויים במצב רוח, כי יש עלינו בית דין כל שעה ושעה מהיום. זה סיכום בראש השנה על כל מה שעשינו כל השנה, ועל התשובה שעשינו, זה סיכום. אבל גם ככה במהלך היום אנחנו עדיין נשפטים למעלה בשמיים.
אבל כל מה שאנחנו, ואנחנו רואים, כל מה שקורה לנו במהלך השנה, זה מה שנקבע כבר בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים ובהושענא רבה. אבל בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אנחנו תמיד, התפילה, התפילה מעל הטבע, כשאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתחרטים על מה שעשינו, אז נכון שאנחנו עכשיו ברמה הרוחנית הזאת, אבל ברגע שהתחרטנו, אז אנחנו כבר לא באותה רמה רוחנית שעליה נגזר הגזרות א', ב', ג', אלא עכשיו אנחנו עלינו ברמה רוחנית, כי קיבלנו כל המקבל קבלה על עצמו, אומר אריזל, זוכה לראות ישועות. למה? כי אם גזר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אינסופי, הוא לא מבטל את מה שהוא גזר, אבל הוא גזר על הבריאה הזאת, שלא עשתה תשובה. עכשיו כשעשינו תשובה ובכינו והתפללנו לקדוש ברוך הוא, הרמה הרוחנית שלנו עכשיו היא אחרת. אז עלינו ברמה, אנחנו כבר לא אותה בריאה. אז עכשיו השם, אז השם בעצם לא שינה, אלא עכשיו השם גוזר לנו גזרות טובות יותר, בעזרת השם. אז לכן בנות יקרות, אנחנו רואים שהושענא רבה זה חיתום חיצוני של הדין בסייעתא דשמיא, אנחנו נדבר על זה יותר בפרטות שנמשיך בשיעור. אז בואו נלך עכשיו ונבין מה זה סוכות ומאיפה מגיע סוכות בעזרת השם. אני את זה באנגלית לא נתתי, אבל אני רוצה לתת לכם משהו מאוד יפה מהמדרש. אז בנות יקרות, כתוב במדרש ככה, כתוב כך, רצה הקדוש ברוך הוא להעניק חג לכל חודש. אז בואו נסתכל, אז לחודש ניסן הוא נתן לנו את פסח, לחודש אייר הוא נתן לנו פסח קטן, פסח שני, נכון? למי שלא הספיק לעשות קורבן הפסח ב-י"ד בניסן, אז הוא נתן לנו את י"ד באייר. אז יש לנו פסח קטן. בסיוון נתן לנו את שבועות, קבלת התורה. בחודש תמוז חטאנו עם העגל, לא עלינו, ונשברו הלוחות, אז אין חג. אחר כך אנחנו באים חודש אב, אין חג, נחרב בית המקדש. חודש אלול, גם אין חג, זה הזמן שאנחנו עושים תשובה. חודש הרחמים והסליחות. אבל בחודש תשרי, הוא כולו משופע בחגים. אז תסתכלו כמה זה יפה בסייעתא דשמיא. בחודש תשרי, מה יש לנו? אז בכדי להשלים את חודש תמוז, ואת חודש אב, ואת חודש אלול, כי כל יתר החודשים יש, באדר יש לנו פורים, יש לנו בכל החודשים יש לנו, אבל אין לנו בתמוז אב ואלול, יש לנו את ט"ו בשבט, יש לנו את ט"ו בשבט בחודש שבט, לכל חודש יש חגיגה. אבל לחודש תמוז אב ואלול אין, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? מאחר ובמשנת חודש תשרי זה החודש שפותח את השנה, בשנה היהודית, ובדאורייתא החודש שפותח זה חודש ניסן, חודש הגאולה, ועל פי המשנה זה חודש תשרי, כי זה היום הראשון של חודש תשרי, זה היום השישי של הבריאה שבה נבראה האנושות. שאנחנו יודעים שהאדם הראשון נברא, הצטווה לו לאכול מעץ הדעת, אכל מעץ הדעת, עשה תשובה, והקדוש ברוך הוא קיבל את תשובתו ואמר לו, מפה זה יראו בניך, כי ככה הם ישפוט אותם כל ראש שנה. אז אנחנו רואים בעזרת השם שראש השנה נקבע, ראש השנה עצמו נקבע כנגד חודש תמוז, שאין בו חג, אז ראש השנה הוא כנגד חודש תמוז. יום הכיפורים כנגד חודש אב, וסוכות כנגד חודש אלול. אז נשאל מה נשאר לחודש אלול, לחודש תשרי עצמו. אז מה שנשאר, אלה השלמות לתמוז אב ואלול. אז מה נשאר לחודש תשרי? שמיני עצרת, בנות יקרות, שזה חג בפני עצמו, שהשם אומר, ישבתם בי, הייתם מאוחדים בתוך הסוכה בסייעתא דשמיא, ואוהבים אחד את השני, והזמנתם אורחים לתוך הסוכה שלכם, וגם תאושפיזין, הזמנתם לסוכה, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף הצדיק, משה ואהרון ודוד המלך בסייעתא דשמיא. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, בסייעתא דשמיא, בגלל שעשיתם את זה, אז עכשיו אני נותן את שמיני עצרת, שמיני עצרת תעצרו רגע, אל תעזבו אותי בניי. מאוד מרגע ללב, אומר הקדוש ברוך הוא, תישארו איתי עוד יום אחד מאוחדים, בשלום, שמחים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, כמה השם אוהב אותנו. אז אנחנו רואים בעזרת השם שיש לנו שמיני עצרת, שיש לנו חג לכל חודש בעזרת השם. אז בואו נראה מאיפה מגיע חג הסוכות. אז אנחנו, היה לנו שלושה מנהיגים טובים, שזה היה משה רבנו, אהרון הכהן ומרים הנביאה, שלושתם אחים
שני אחים ואחות, והקדוש ברוך הוא נתן מתנות לעם ישראל בזכותם. את התמן, את האוכל שקיבלנו מהשמיים, קיבלנו בזכות משה רבינו. את ענני הכבוד בזכות אהרון הכהן, ואת בירה של מרים, את המים בזכות מרים הנביאה. וענני הכבוד, למה אהרון הכהן? כי היה אוהב שלום ורודף שלום. ותמיד היה עושה שלום בתוך עם ישראל. וכשעם ישראל בשלום, כל ענני הכבוד נמצאים עליהם. למה? כי עננים נוצרים ממעגל המים, וגם מהבל פיהם של בני אדם. כשאנחנו מדברים מילים יפות, הפה שלנו מפיק מרגליות, מפיק דברי קודש, מפיק פרגון אחד לשני, ונעימות הליכות אחד לשני, אז כל ההבל פה שיוצא, הרי יוצא אוויר ויוצאים גם טיפות של מים. כל זה עולה למעלה ומצטרף לעננים, ויוצר ענני כבוד מעל עם ישראל. כל עוד אהרון הכהן היה חי, אז היה עושה שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. אז לכן כל הדיבורים של עם ישראל היו דיבורים נעימים אחד עם השני, ונוצרו שבעה ענני כבוד בסייעתא דשמיא, כמו שבעה ימים של החג ברוך השם. אז אנחנו רואים שחג הסוכות הוא כנגד ענני הכבוד. השאלה היא, אם זה כנגד ענני הכבוד, ואנחנו יודעים שענני הכבוד הגיעו כשעם ישראל יצאו ממצרים, אז מדוע אנחנו לא חגים את סוכות אחרי פסח? ואנחנו חגים את סוכות בזמן שיש גשמים, בזמן הסתיו והחורף, כשנכנס כבר החורף. אז זאת שאלה אחת בסייעתא דשמיא. ושאלה שנייה, מדוע חג הסוכות הוא כנגד ענני הכבוד, ואין לנו חג כנגד המן שירד לנו מהשמיים, וכנגד בירה של מרים? אז מה שהיה מיוחד בענני הכבוד, המן ובירה של מרים, היה אוכל ושתייה לכולם, גם לעם ישראל וגם לערב רב שיצא איתנו ממצרים. זאת אומרת, כל הגיורים שהתגיירו מאחר וראו את עשרת המכות שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים, ופחדו מהשם יתברך, ולכן הם התגיירו, למרות שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, משה בני, הם לא מתגיירים באמת, בלב שלהם הם עדיין עובדי עבודה זרה, הם לא רוצים לקבל את המצוות שלי. הם עושים את זה בגלל הפחד שהיה להם. ומשה רבנו בכל זאת גייר אותם, כי הוא רצה ללמד אותם, וחשב שעל ידי כך יעשה תיקון לאדם הראשון, שזה אבא של משה רבנו, אבא של כל האנושות. חשב על ידי זה לעשות תיקון ולהביא משיח בסייעתא דשמיא. אז הבירה של מרים והמים היה לכולם, לעם ישראל וגם לכל מי שיצא ממצרים עם עם ישראל. כל העמים שיצאו ממצרים עם עם ישראל. אבל ענני הכבוד שוחחו אך ורק על עם ישראל. אך ורק אל אלה שעל עם ישראל שהלב שלו היה נקי כלפי הקדוש ברוך הוא. תמים תהיה עם השם אלוקיך. וכל הערב רב לא יכלו להיות משוחחים בענני הכבוד. אז איך אנחנו יודעים שדווקא זה כנגד ענני הכבוד? תראו כמה זה יפה, זה חוזר לאברהם אבינו. קיבלנו את ענני הכבוד בזכות אברהם אבינו. הכל קיבלנו בזכות אברהם אבינו. אז בואו נסתכל, מה עשה אברהם אבינו? אנחנו הולכים לפרשת וירא, וכתוב שם, אתם זוכרים שבפרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שיהיה תמים לפניו ושיעשה ברית מילה. ואחרי שעשה ברית מילה, ביום השלישי, זה היום הכי כואב אחרי ברית מילה. והוא היושב, וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, ואיסה עיניו, וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אז הוא ראה, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את זה ביקור חולים. אנחנו לומדים מהקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו, והוא ראה שהוא בצער, שלושה ימים הוא מחכה שיכנסו אורחים, אבל אף אחד לא נכנס, והשם לא הביא לו אורחים, כי הוא כאב לו בשביל אברהם אבינו שיבריא קודם. אבל הוא ראה איזה צער יש לאברהם אבינו, שהיה מכניס אורחים, ועשה אכסניה שפתוחה לארבע אורחות השמיים, ועשה שכולם יוכלו להיכנס ולאכול. אז הוא ראה שהוא כל כך בצער, שלח לו שלושה מלאכים. ואז אברהם אבינו, אפילו שהוא כואב, מהברית מילה, רץ אליהם. ויאמר, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך, יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ.
וזה אנחנו רואים, והיית האשל, אברהם אבינו נטע אשל, אשל זה עץ מיוחד, א', הראשי תיבות של אשל, א', זה אכילה, שין זה שתייה, למד זה לוויה ללוות את האורחים, שזה מצווה מאוד גדולה. אז בנות יקרות בסייעתא דשמיא, הוא עשה אכסניה מאוד גדולה, והוא נטע עץ אשל, ומה הוא היה עושה? אז אומר לו הקדוש ברוך הוא כך, כתוב בבראשית רבה מנחה, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה אמרת, וישענו תחת העץ, חייך, לשון שבועה, שאני פורע לבניך, בסוכות ישבו שבעת ימים. איך זה קשור לסוכות, שהוא אמר להם לשבת תחת העץ, ישענו תחת העץ? איך זה קשור לענני הכבוד? אז בואו נסתכל בסייעתא דשמיא. הכל, השם מנהיג את העולם שלו מידה כנגד מידה. העץ הזה היה לו תכונה מיוחדת. מספר הזוהר הקדוש, שכשהיו יושבים, האורחים שהיו מגיעים, היה מושיב אותם מתחת לעץ. והעץ עצמו, כשהאורחים, לא היה להם יראת השם, היו עובדי עבודה זרה, היה לוקח את הענפים ומעלה אותם כלפי מעלה, ולא משוחח עליהם, לא עושה להם צל. אבל כשאותם אורחים לא היו עובדי עבודה זרה, הענפים היו מתפשטים ומשוחחים על אותם אנשים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שאתה רצית לשבת עם אנשים של לא עובדי עבודה זרה, אלא לשבת עם אנשים שאתה יכול ללמד אותם יראת השם בסייעתא דשמיא, אז לכן אני אעשה כך לילדים שלך, אחסה אותם בענני כבוד, בשבעה ענני כבוד, כנגד שבעה ימים של סוכות, הם כנגד שבעה ענני כבוד בסייעתא דשמיא, ואני אשוחח עליהם. כמה עשה אברהם אבינו? היה מושיב נותן להם לאכול, אחרי שבדק אותם, נותן להם לאכול, ואז רוצים לומר לו תודה, היא אומר להם, אל תאמרי לו, אתם לא אומרים לי תודה, תאמרו תודה לקדוש ברוך הוא, שסיפק לנו את האוכל על השולחן, שדאג לנו, ברכת השם היא תעשיר. וכך היה מלמד, והיה מגייר את האנשים, ושרה הייתה מגיירת את האנשים, והיו נותנים להם דעת את השם. אין צדקה יותר גדולה מאשר צדקה אם אני בדעת. זאת אומרת שלא מבין למה הוא בא בכלל לעולם. שהוא חושב שהוא רק בא לאכול, לשתות, שיהיה לו פסולת, ולחגוג ולרקוד כל היום, ושיהיה לו, ולהתרבות. זה גם חיה עושה. אבל אנחנו באנו לעולם הזה לדעת את השם. ראוי שאדם ידמה לקונו, שיהיה לנו זכות להיקרא בני אדם, ולא בהמה בלבוש של אדם. ולכן בסייעתא דשמיא, הצדקה הכי גדולה זה צדקה אם אני בדעת, אדם שלא יודע ואין לו מושג בכלל למה הוא בא לעולם הזה. ומה הוא עושה כאן בסייעתא דשמיא? לא יודע שהוא בא לדעת את השם, לדעת את בוראו, לעשות רצונו של בוראו, ולפתו בשמח, והנה זה הימים האלה עכשיו, שזה ימים של שמחה בעזרת השם, שבוודאי ובוודאי הקדוש ברוך הוא ירחם על בניו, ויציל אותנו, ויתן שלום בית בכל בית ובית, ויתן שלום עלינו ועל כל עם ישראל, ויתן שלום עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. לכן כתוב במסכת עוקצים, בסוף מסכת עוקצים במשנה, שזה סוף המשנה, כתוב שם, פרק ג', כתוב משנה י' ב', כתוב, אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שכנאמר בפרק ח' בתהילים, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. רק אז כשאנחנו מאוחדים, זה כל הכוונה שאנחנו, עם ישראל הוא מיוחד, כולנו נשמה אחת, רק כל אחד ואחת ואחת מאיתנו זה ניצוץ של אותה נשמה, רק נשמה אחת לא יכולה לעשות את כל התיקון, לכן אנחנו אותה נשמה מתחולקת ניצוצות וכל אחד בא בגוף שהשם נותן לו, הגוף הוא זה שמפריד בינינו, אם לא היה לנו את ההפרדה של הגוף היינו רואים שאנחנו נשמה אחת, וכולנו ביחד משלימים את התיקון של האדם הראשון בכדי לקרב משיח, בכדי שיתגלה משיח במהרה בימינו אמן. אז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שמאחר ונהג כך אברהם אבינו עם הילדים של הקדוש ברוך הוא, אז השם נוהג איתו, לכן הוא אמר לו,
חייך שאני פורע לבניך בסוכות, תשבו שבעת ימים, כנגד ענני הכבוד. אתה, זה כמו ענני הכבוד, פרסת על, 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 על האנשים בכדי לדעת, בסייעתא דשמיא, הושבת אותם להישען תחת העץ, בכדי לדעת אם הם אם אוהבי השם, אם הם יראי השם, או עובדי עבודה זרה, בכדי להחזיר אותם בתשובה, ככה אני אכניס את הילדים שלך, תחת ענני הכבוד, מידה כנגד מידה. ומדוע אנחנו חוגגים בסייעתא דשמיא? אנחנו חוגגים, אנחנו חוגגים עכשיו בזמן של סתיו וגשם והכניסה של החורף, במקום בזמן של הקיץ, כי הרי ענני הכבוד קיבלנו אחרי שיצאנו ממצרים. הרי אנחנו יצאנו, מדוע השם הוציא אותנו ממצרים? בכדי לקבל את התורה. זמן גאולתנו היה בשביל זמן מתן תורתנו, בכדי שנהיה שותפים לקדוש ברוך הוא בחידוש של העולם כל יום ויום, בסייעתא דשמיא, ובפרט בשבת, שממנו יוצאים עוד שישה ימים נוספים של השבוע, משבת לשבת, ואנחנו הופכים להיות שותפים לקדוש ברוך הוא. אנחנו בעצם השליח ציבור של כל הבריאה, כי בראשית ברא אלוקים, השם ברא את העולם, שנקרא ראשית, השם ברא את זה בשביל עם ישראל שלמדו תורה, כי גם עם ישראל נקראים ראשית, ראשית תבואתה, וגם התורה נקראת ראשית, ראשית דרכו. ולכן, בנות יקרות, אנחנו זוכים בסייעתא דשמיא למלא את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו, השם נתן לנו את המצווה דווקא בחודשים האלה, בחודשים שהסתיו פה ונמצא והחורף מתחיל, כי אם היינו יושבים בסוכה מיד אחרי יציאת מצרים, אז זה הסתיו, סליחה, זה האביב, ואחר כך בא הקיץ, והטבע של האדם זה לצאת החוצה בקיץ. אז בעצם פה אנחנו לא מראים שאנחנו עושים את זה ממש לשם שמיים. אבל כשיורד גשם בחוץ, ואנחנו הולכים עדיין ונכנסים לסוכה, ומברכים בסוכה, ויושנים בסוכה, כי אישה פטורה מסוכה, אישה ועבדים פטורים מסוכה, ואישה פטורה מסוכה, כי זה מצווה שהזמן גרמה, ונשים פטורות ממצוות שהזמן גרמה. אבל אנחנו רואים פה בסייעתא דשמיא, שאנחנו יוצאים לסוכה, מברכים בסוכה, אוכלים בסוכה, הגברים ישנים בסוכה, אז כל מה שאנחנו עושים, למרות שמזג האוויר הוא קריר, אז אנחנו עושים את זה, כל מעשיך יהיו לשם שמיים, בכל דרכיך דאר, זה ממש לשם שמיים אנחנו עושים את זה. אז בנות יקרות בסייעתא דשמיא, אנחנו עושים את זה לשם שמיים. דבר נוסף, הזמן הזה של סוכות זה זמן של האסיף, זה חג האסיף. זאת אומרת שאנחנו קוצרים ואוספים את כל החיטה ומכינים את הכל, וזה זמן שאדם יכול ליפול בגאווה. אז השם רצה להזכיר לנו שאנחנו נזכור שברכת השם היא תעשיר, לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, ולכן אנחנו יוצאים החוצה, יוצאים מבית, דווקא בזמן שיורדים, שזה זמן שקריר ויורדים גשמים, אנחנו יוצאים מהבית, מבית קבוע לבית ארעי. זאת אומרת שאנחנו נדע שאנחנו עוברי אורח בעולם הזה, ושאנחנו רק עושים השתדלות, אבל הברכה היא מאת השם. ברכת השם היא תעשיר, אומר שמולו מהמלך במשלי פרק י'. ברכת השם היא תעשיר. זאת אומרת שאנחנו מבינים שזה לא כוחי ועוצם ידי, שכל מה שיש לנו זה מאת השם. ושחס וחלילה לא נחשוב שאנחנו יותר טובים מאף אחד אחר. אנחנו בעיניים של השם כולנו שווים. בנות יקרות, השם אוהב את כולנו, גם את אלה שמקיימים וגם את אלה שלא מקיימים, וגם אלה שנמצאים באמצע, השם כל יום שהוא מחיה אותנו מחדש, אנחנו קמים מחדש, כי שינה היא אחד מ-60 מיטה, ואם השם מקים אותנו בבוקר, זאת אומרת שהשם חפץ בנו שיהיה לנו עוד יום של תשובה, עוד יום שמחכה לנו לעשות תשובה, עוד יום שיש לנו זכות לעשות דבר טוב כלפי השם וכלפי הילדים של השם. זה זכות, זה לא מובן מאליו. ולכן בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אנחנו יוצאים מהבית על מנת לדעת שאנחנו בעולם ארעי, שאנחנו עוברי אורח בעולם הזה, והקדוש ברוך הוא בעל הבית בעולם. דבר נוסף בעזרת השם. אני מזכירה לכם, בשבת של חול המועד, בסייעתא דשמיא, אנחנו קוראים, הרי יש לנו 5 מגילות, בסוכות קוראים מגילת קהלת, בפסח קראנו שיר השירים,
בשבועות מגילת רות, בסוכות קהלת. אחר כך יש לנו פורים, אנחנו קוראים מגילת אסתר, בתשעה באב קוראים מגילת איכה, זה חמש מגילות שפרוסות, אומר שולחן ערוך על פני כל השנה, וככה בסוכות אנחנו קוראים קהלת. יתרה על כן, בנות יקרות, יש לנו את האושפיזין, והאושפיזין זה שבעה אושפיזין שאנחנו מכניסים אותם אלינו לסוכה, ואנחנו מזמנים אותם לסוכה. זה מאוד יפה, זה מאוד מרגש לזמן את האושפיזין לסוכה. אני אביא לכם מהמחזור בסייעתא דשמיא. אנחנו אומרים להם, אולו שפיזין אילאין קדישין, אולו אבהן אילאין קדישין, למיטה בצילה דמהמנותה, אילה, בצילה דקות שבריחו. והושפיזין הראשון הוא אברהם אבינו ליום הראשון, והשני זה יצחק, ואחריו זה יעקב אבינו, לאחר מכן זה משה, אחריו אהרון, יוסף הצדיק ודוד המלך, כנגד המלכות, כי זה חסד גבורה תפארת, נצח הוד ויסוד. חסד זה אברהם אבינו שעבד את הקדוש ברוך הוא במידת החסד, יצחק אבינו עבד במידת הדין, תפארת זה חיבור של חסד, זה רחמים, זה חסד ודין, שזה יעקב אבינו, לאחר מכן משה רבינו מידת הנצח, אהרון הכהן זה ההוד, נצח והוד, יוסף הצדיק מידת היסוד, ומלכות זה דוד המלך, דוד המלך זה יום השביעי, הוא האושפיזין של יום השביעי של הושענא רבה, והוא כתב את תהילים כנגד הפה, זה הושענא רבה בסייעתא דשמיא, וכך אנחנו מזמינים את האושפיזין לתוך הסוכה בסייעתא דשמיא. ואנחנו, יש לנו ארבעת המינים, אנחנו עוקדים את ארבעת המינים. ביד שמאל אנחנו מחזיקים את האתרוג. ואנחנו גם מקשטים את הסוכה, ואנחנו קונים אתרוג משובח, כי אנחנו אומרים, זה אלי והנבאו. זאת אומרת, שיתנהל לפניו במצוות. אז אנחנו גם את הסוכה אנחנו מקשטים, נותנים אווירה חגיגית בתוך הסוכה, וגם הלולה בוחרים, גם את האתרוג בוחרים, אתרוג משובח בסייעתא דשמיא, ובנות יקרות, וארבעת המינים שאנחנו עובדים אותם, מפרשת אמור חומש בעיקר, פרק חף ג' כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף, עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעה ימים. אז בנות יקרות, מהם ארבעת המינים שהסיכום שלהם זה שבע? אז אנחנו יודעים אתרוג, זאת אומרת האתרוג זה אחד, ויש לנו לולב, שגם זה אחד, זה ביחד שניים, ויש לנו שלושה הדסים, שזה כבר חמש, ועוד שתי ערבות, שביחד זה שבע, זה שבעה. אז האתרוג, ועכשיו, והם מייצגים ארבע קבוצות בתוך עם ישראל. האתרוג מייצג את כל הצדיקים. זאת אומרת שיש בהם גם טעם, כי יש באתרוג גם טעם וגם ריח. טעם של תורה וריח של מצוות במעשים טובים. אז זה האתרוג. הקבוצה השנייה זה הלולב. הלולב יש בו, בלולב עצמו יש בו טעם, אבל אין בו ריח. אז מה הוא מייצג הלולב? הוא מייצג את אלה שיש בהם תורה, אבל אין בהם הרבה מעשים טובים. ואנחנו הולכים אחר כך להדס. הדס יש בו ריח טוב, אבל אין בו טעם. אז זו הקבוצה שלא לא יושבים ולומדים תורה, אבל יש בהם מצוות ומעשים טובים. והערבה, הערבה מייצגת את אלה שאין להם לא טעם ולא ריח. זאת אומרת שאין להם לא תורה ולא מעשים טובים. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? אני הרי לא יכול לעשות להם משהו לא טוב, כי השם אוהב את כל הבריאות שלו. לא ידח מאנו נידח, השם רוצה בטובת כל עם ישראל. ולכן גם קראנו את זה במנחה של יום הכיפורים. קראנו את ספר יונה, וראינו שהקדוש ברוך הוא שלח אותו לנינווה, לומר להם שיעשו תשובה, אבל לא, הוא יחריב את נינווה. ויונה לא רצה להודיע להם, וברח לים, ונכנס לספינה, וירד לירכתי הספינה לישון, והשם עשה שערה גועשת בתוך הים. שתדעו לכם שהם ראו המלאכים, וגם הרב החובל של האונייה ראה שהשערה היא רק סביבם, היא לא בכל הים. רק סביבם הייתה שרה מאוד גדולה, התפללו לאלוקות שהם היו עובדים אותם ולא עזר.
ולא הבינו מה קורה, וירדו למטה, רב החובל יורד למטה ואומר לו, קום, מה לך נרדם? זאת אומרת, קום, תקום ותתפלל לאלוקים שלך, מי אתה ומה אתה עושה פה? אמר לו, אני עברי, והפילו פור וראו שכל מה שקורה קורה בגלל יונה הנביא. ואז הוא אמר להם, כן, האלוקי, אני עובד את השם יתברך, והשם יתברך הוא זה שברא שמיים וארץ, הוא ברא את הים. אז אמר לו, מה קרה? אמר לו, נתן לי נבואה ולא רציתי לנבא, אז ברחתי על הים וכל הסערה היא בגללי. אמר לו, קום תתפלל אליו. אמר לו, זה לא יעזור, אתה צריך לזרוק אותי לים. קשרו אותו בחבל את יונה, וכל פעם שהיו מורידים אותו למטה, הים היה נרגע. מעלים אותו מהמים, עוד הפעם הים סוער. אמרו המלאכים על הספינה ורב החובל, ריבונו של עולם, אנחנו לא רוצים דם, נפש, דם שתהיה לנו על הידיים של נפש נקייה. אז תעזור לנו. לא הייתה להם ברירה וזרקו אותו לים. שלח הקדוש ברוך הוא דג שבלה את יונה הנביא. 3 ימים במאי הדג היה יונה הנביא, ועשה תשובה והתפלל לבוראו, ואז הדג הקיא את יונה אל היבשה, ובינתיים הספינה הולכת אחרי הדג בכדי לראות מה יקרה עם יונה, והם נדרו נדר לתת קורבנות וכספים וצדקה בסייעתא דשמיא על השם של הקדוש ברוך הוא. ויונה הלך לנינווה ואמר להם לחזור בתשובה. בנינווה לא היו אנשים יהודים, הם היו מאומות העולם, ויונה לא רצה ללכת כי ידע שבעתיד לבוא הם יהרגו בעם ישראל ויציקו לעם ישראל. והוא אמר להם לעשות תשובה, והמלך של העיר נינווה, חלק מחזל אומרים שזה היה פרעה, שידע את הגבורה של הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא ירד מכיסאו הוריד את האדרת שלו ושם עליו שק, ונתן פקודה בכל המלכות שכולם, גם בני אדם וגם בהמות, יצומו 3 ימים ולילות, ולא רק זה, וכל בני אדם ישימו על עצמם שק. והקדוש ברוך הוא אחר כך בדק את מעשיהם לראות אם חזרו, כי זה לא מספיק לומר שאנחנו חטאתי, אביתי, פשעתי ואני עושה תשובה. אחר כך בוחן אותנו הקדוש ברוך הוא במעשים, אם באמת עשינו, אם חזרנו מהגזל, הפסקנו לשון הרע והוצאת דיבה ורחילות. הוא בודק מה אנחנו עושים באמת. קיבלנו על עצמנו קבלות טובות, כי מי שמקבל קבלה טובה זוכה לראות ישועות. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בדק את מעשיהם והציל אותם. אז בנות יקרות, השם רוצה בתשובה שלנו ולכן נותן לנו חיים. אז יש 4 קבוצות, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, אני אשים אותם ביחד, אני אשים אותם אגודה אחת, יד שמאל אוחזים את האתרוג ויד ימין את הלולב עם הדסים ועם הערבות שקשורים אליו. עכשיו בואו נראה, אומר על זה ספר החינוך בסייעתא דשמיא, שמה זה בעצם האתרוג? האתרוג הוא כנגד הלב, יש לו צורה של לב, הוא כנגד הלב. ומה הוא רומז לנו? לעבוד את השם בשכל, לעבוד את השם מבחינת שום תשים עליך מלך. שהמוח ישלוט על הלב, ישלוט על הכבד. כי במוח יש את החלק של הנשמה שנקרא נשמה, בלב יש את החלק של הנשמה שנקרא רוח, שזה נמוך יותר מהנשמה, ובכבד, ששם זורם אדם ומתנקה אדם, יש את החלק של הנשמה שנקרא נפש. אז אם הנשמה שולטת על ה... אז זאת אומרת, המוח שולט על הלב ועל הכבד, על הנפש, אז אנחנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא רוצה שנעשה רצונו בעזרת השם. אם חס ושחלילה אנחנו לא עושים את זה, והנפש שולטת על הלב ועל המוח ועל הנשמה שנמצאת במוח, אז אוי ואבו, אנחנו בעצם לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן צריך לעבוד, אומר ספר החינוך, האתרוג, לרמוז לנו שנעבוד את הקדוש ברוך הוא בשכלנו. נעבוד אותו ושהנשמה תשלוט, המוח ישלוט על הלב ועל הכבד, על הנפש שנמצאת בדם. אחר כך יש לנו בסייעתא דשמיא את הלולב. הלולב הוא כנגד עמוד השדרה, ועל זה עומד כל הגוף. לכן אנחנו נקדש את הגוף לעבוד את השם. נרוץ עם הרגליים לבית כנסת להתפלל, נרוץ עם הרגליים לביקור חולים, לעשות מצוות, לעזור אחד לשני. אם היה נחס,
עם הידיים נרוץ ולעזור אחד לשני, נתן צדקה בסייעת הדשמיה. כל האיברים שלנו בגוף יהיו בבחינת בכל דרך הדעו. כל מה שאנחנו נעשה זה לשם שמיים. כל שימוש באיברים, ותדעו לכם כשאנחנו משתמשים באיברים לשם שמיים, מאחר והנשמה יש בה רמח איברים ושסה גידים וכל זה רוחניים, אז לכן כל חלק מהגוף שאנחנו משתמשים בו יש הערה של שם השם יוד קי וו קי על אותו חלק כשאנחנו עושים מצווה. אחרי זה אנחנו הולכים להדס. ההדס יש להם, תסתכלו על העלים, צורה של עיניים. ולכן בנות יקרות, אנחנו מקדשים את העבודת, ההדס רומז לנו על העבודה של קידוש העיניים, והעיניים הרי קדושות, כי העיניים זה מראה לנשמה של האדם, ועין בגימטריה, עין זה 70, י' זה 10, נון זה 50, זה 130, 130 זה י' ג' מידות רחמים של הקדוש ברוך הוא, זה קדושה, 10 פעמים 13. ושתי עיניים, אז יש לנו פעמיים מידות של הקדוש ברוך הוא, 13 מידות שמשה רבינו זיכה אותנו, ו-13 מידות שמיכה הנביא, שהשם נתן למיכה הנביא, ו-13 מידות שמשה רבינו קיבל, כל רחום ורחנון, ערך, אפיים ורב חסד באמת, זה 13 מידות, בנות יקרות. אז אלה 13 מידות ששומרות על הגוף, ואז 13 מידות, מיקל כמוך, נושא עבון ועובר על, ועובר על הפשע וכולי, אלה 13 מידות ששומרות על הנפש, ואנחנו ראינו שביום כיפור הזכרנו גם את זה וגם את זה, שיהיה לנו הגנה גם לגוף וגם לנפש בסייעתא דשמיא, גם לנשמה. בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים שאנחנו צריכים לקדש את העיניים, כי העיניים קדושות. 130 ועוד 130 זה 260. זה 26 זה שם השם יוד קי וו קי, זה שם השם דקדושה. מניין 10 בסייעתא דשמיא. אז לכן צריך קדושת העיניים. יתרה על כן, עכשיו בואו נעבור לערבה. לערבה יש צורה של פה. אז פה זה לקדש את הפה. זאת אומרת שחס ושלם, שנשתמש בפה, שחס ומוות וחיים ביד הלשון, שנשתמש בו רק לקדושה ולצרכים של הגוף, ולא נשתמש, ולעודד אחד את השני, וחלילה לא ללשון הרע ורכילות והוצאה דיבה. אז בנות יקרות, אנחנו מדברים על זה, שכמה זה חשוב, זה ארבעת המינים, השם אוגד אותם ביחד, כי השם רוצה שאנחנו נחיה בשלום. ורוצה הקדוש ברוך הוא שאנחנו נגן אחד על השני. אז שיזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שיש שלום בית בכל בית ובית. ושלום עלינו ועל כל עם ישראל. ושלום עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו בעזרת השם. בנות יקרות יתרה על כן, אנחנו יושבים בסוכה. סוכה זה צל של אמונה בסייעתא דשמיא. למה? כי אנחנו יודעים שכשהקדוש ברוך הוא מביא שפע לעולם, הוא מביא דרך שני שמות של הקדוש ברוך הוא שמתאחדים ביחד, שהם בעצם רומזים בפותח את ידיך. אומר המדרש, אל תקרי פותח את ידיך, אלא פותח את יהודיך, את היהודים. למה? כי זה יוד קי וו קי עם שם השם שהוא אדנות. יוד קי וו קי זה 26. שם אדנות של הקדוש ברוך הוא, א' זה 1, ד' זה 4, אחר כך יש לנו נון זה 50 ויוד זה 10, 65. אז שתי השמות מתחברים ביחד, שם השם יוד קי וו קי מתחיל ביוד, ואחר כך כשהם נכנסים אות בתוך אות, ואדנות נגמר ביוד. אז זה מתחיל ביוד ונגמר ביוד. זה פותח את ידיך, אל תקרי ידיך, אלא יודיך. ומכאן מגיע השפע לעולם בעזרת השם. אז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא, איך מגיע לנו השפע בסוכות, כי זה בעצם משוחח ומגן עלינו. אז זה צילה דמיימנותא. מה זאת אומרת? זה הסוכה עצמה מכילה את שני שמות של הקדוש ברוך הוא. יוד קי וו קי ואת שם הדנות של הקדוש ברוך הוא. כי זה סמך וו חף ה. חף זה 20, וו זה 6, ביחד זה 26, זה יוד קי וו קי. סמך זה 60, ה זה 5, 65, זה שם הדנות של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו משוחח אותנו בדיוק כמו ענני הכבוד. אנחנו נמצאים וממש הקדוש ברוך הוא עוטף אותנו, שזה זכות מאוד מאוד גדולה בנות יקרות.
אז בואו נמשיך, אנחנו רואים, ואז אנחנו רואים שארבעת המינים שמשוחחים, שאנחנו משתמשים בהם, מחברים, מאגדים את כל הקבוצות בתוך עם ישראל, את הקבוצה של הצדיקים שיש בהם טעם ויש בהם ריח, שלומדים תורה ויש בהם מצוות ומעשים טובים, ואת הלולב ששם, שהוא כנגד עמוד השדרה, והתוג הוא כנגד הלב, והלולב כנגד עמוד השדרה, בנות יקרות. שיש בו טעם אבל אין בו ריח, של אנשים שלומדים תורה אבל לא אין להם מעשים, אין להם מצוות במעשים טובים, לא מקפידים בזה, ויש לנו אחר כך תעדס שיש בו ריח, שנודף ממנו ריח אבל אין בו טעם של תורה, ואחר כך יש לנו תערבה שאין לו לא טעם ולא ריח. אז בנות יקרות, השם עוגד אותם את כולם בכדי שנשפיע אחד על השני, ואין בדור הזה, אי אפשר להשפיע אלא רק עם אהבה, רק עם מילים טובות, כי ברגע ש... כי רק המילים הטובות יכולות לחדור דרך הקליפה של היצר הרע. אז בסייעת הדשמה, כשאדם אומר לאדם שני שהוא אוהב אותו, זה שובר את היצר הרע. מילה טובה שוברת את היצר הרע. למה? כי אהבה היא בגימטריה י' ג' א' זה 1, ה' זה 5, ב' זה 2, עוד ה' זה 5, זה י' ג', זה המילה 1. א' זה 1, ח' זה 8, ד' זה 4, ביחד זה 13. 13 מידות של הקדוש ברוך הוא, זה פרורץ את המחסום שיש, שיוצר היצר הרע, כמו קליפה הוא יוצר על האדם. וככל שהקליפה עבה יותר, ככה קשה לחדור אותה. אבל הקדוש ברוך הוא זה לא בעיה. אז בעזרת השם נתפלל לכל עם ישראל ונזכה לראות ישועות. בסייעתא דשמיא. בנות יקרות, אני מזכירה לכם את ניסוך המים, את שמחת בית השואבה. עד היום יש שמחת בית השואבה, אפילו שבית המקדש לא נמצא, תדעו לכם שאומות העולם, כתוב במסכת סוכה דף נון ה' עמוד ב', כתוב, אומר, אמר רבי אלעזר, הני 70 פרים שמקריבים במוספים בחג הסוכות, שזה 7 ימים, 70 פרים. איך? ביום הראשון מקריבים 13 פרים, ביום השני 12 פרים, ביום השלישי 11 פרים, ביום הרביעי 10 פרים, ביום החמישי 9 פרים, ביום השישי של סוכות 8 פרים, ביום השביעי 7 פרים. תחברו את זה ביחד, זה 70, כנגד 70 אומות העולם. כנגד מי, אומר רבי אלעזר? כנגד 70 אומות העולם. זה כתוב במסכת סוכה, דף נון ה' עמוד ב'. מה אומר אז רש"י? רש"י מפרש, לחפר עליהם שירדו גשמים בכל העולם, מאחר ובסוכות נידונין על הגשם. בנות יקרות. ולכן אנחנו גם עושים ניסוך המים. אמרנו, השבעה ימים של סוכות יש גם ניסוך המים, ומחר ונידונים על הגשמים, אנחנו רוצים גשמים של ברכה, ולכן גם אנחנו בשמיני עצרת מברכים על הגשם בסייעתא דשמיא. מברכים על המים. אז על מנת לחפר ושיהיה גשמי ברכה בכל העולם, לא רק בארץ ישראל, אלא בכל העולם, שלא יהיה גשמים, שיהיה שיטפונות ודברים לא טובים, אלא גשמים של ברכה. לכן לחפר, אומר רש"י, עליהם, על אומות העולם, שירדו גשמים בכל העולם, לפי שנידונים בחג על המים. כתוב במסכת ראש השנה, דף תזיין, כתוב שנידונים, עמוד ב', נידונים בחג הסוכות על המים. אמר רבי יוחנן, אוי להם לעובדי כוכבים, לאומות העולם, שאיבדו ואין יודעים מה שאיבדו. בזמן שבית המקדש קיים, מזבח מחפר עליהם. ועכשיו מי מחפר עליהם? למה? כי עם ישראל מקריבים קורבנות. עם ישראל מקריבים קורבנות בשביל אומות העולם בכל שבעת הימים של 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 סוכות, במוספים, במוסף של סוכות. זה המוספים. והם מקריבים בכל השבעה ימים, מהמספר 13 עד המספר 7, מקריבים כל יום, יורדים באחד, וביחד זה 70 כנגד 70 אומות העולם. אז אתה, אנחנו מקריבים בשביל עם ישראל עצמו, בשמיני עצרת. בשמיני עצרת מקריבים פר אחד. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש, מסכת ברכות כתוב, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם עשיתם אותי חטיבה אחת, אתם עשיתם אותי חטיבה אחת בעולם. שהרי בתפילין שלכם כתוב, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בפרשת ואתחנן, פרק ו' פסוק ד'.
ואני אעשה אתכם חטיבה אחת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם. שבתפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב בסייעתא דשמיא, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. בנות יקרות, שכתוב בדברי הימים א', פרק י"ז פסוק כ"ף א', וגם בשמואל, בספר שמואל ב', פרק ז' פסוק כ"ף ג', ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם אותי אחד בתפילין שלכם, גם בתפילין שלי אני עושה אתכם אחד, חטיבה אחת, בבחינת אני לדודי ודודי לי. תראו כמה זה מרגש. אז בשמיני עצרת, בסייעתא דשמיא, שמיני עצרת, שזה היום השמיני אחרי סוכות, הקדוש ברוך הוא עוצר, אומר, מבקש מאיתנו, רוצה עוד ליהנות איתנו. אבינו שבשמיים שאוהב מאוד את עם ישראל, אומר, תראה איזה אחדות יש לכם, או שפיזין נמצאים אצלכם, עוד יום אחד תעצרו ותהיו ביחד. ולכן בשמיני עצרת במוספים מקריבים רק פר אחד כנגד עם ישראל. אז בנות יקרות, יש לנו זכות בעזרת השם, אנחנו קיבלנו זכות להקריב בשביל כל במוספים של סוכות, כשהיה בית המקדש, ועכשיו מי מחפר על אומות העולם? זה עם ישראל. ואם אומות העולם היו מבינים את זה, קודם כל היו דואגים שכל עם ישראל יהיו בארץ ישראל, והיו דואגים שבית המקדש השלישי כבר יהיה פה, ובסייעתא דשמיא ככה מתחפר גם להם, כי בסוכות נידונין על המים, ועם ישראל מחפר בשביל כל האומות, 70 אומות עולם. אז בנות יקרות, בואו אנחנו עכשיו נעבור דבר נוסף שאנחנו קורא שקורא בסוכות, זה הושענא רבה, זה היום השביעי, שזה חיתום מדהים. אז אני הולכת עכשיו לספר שנקרא בניין יעקב, ואני הולכת שם להושענא רבה, לגמר החתימה, חותם בתוך חותם. כי חותם ראשון הוא ביום הכיפורים, וחותם חיצוני, שזה חותם פנימי, חותם חיצוני, זה בהושענא רבה. וכתוב בכתבי אריזל, כתב שיום זה הוא גמר החתימה של הימים הנוראים. כלומר, מראש השנה דנים את האדם לפי מעשיו, עד כמה הוא ראוי, ולפי זה קובעים מה מגיע לו. ביום זה קוצבים את כל העניינים עבור השנה הבאה לקראתנו לשלום. בני חיי ומזוני, וכל שאר הסתרחויות הצריכות לו לאדם בהי אלמה. על הכל יבוא במשפט עמנו, ואם אכן מעשיו נעים ומתוקנים, או ששב בתשובה שלמה על חטאיו שחטא, פוסקים לו שנה טובה ומתוקה, בעזרת השם שנה טובה ומתוקה על כולנו, שנת משיח ברחמים גמורים, כפי שראוי לו. אבל אם יתברר שעוונותיו עלו למעלה ראש וגברו מנו עד מאוד, ואפילו תשובה לא עשה על כל אלו, זאת אומרת זריזים מקדימים למצווה, ומי שלא הספיק והקדים לעשות מצוות תשובה, הזריזים קמים בחודש שלול, בראש השנה, בעשרת ימי תשובה, עד יום הכיפורים, אבל מי שלא הספיק, השם נותן לו, הוא בחינת ערבה, שאין לו לא טעם ולא ריח, השם נותן לו בהושענא רבה. תראו כמה השם אוהב אותנו. נותן לו עדיין הזדמנות. אומר לו, בני, ביתי, בפה, לפתוח את הפה, לדבר איתי, לבקש מחילה, לדעת אותי, בשביל מה באת לעולם הזה? זה עולם חולף. באנו בשביל לדעת את השם, כי הנשמות היו תחת כיסא הכבוד, כל הנשמות של עם ישראל. אבל השם הוריד אותנו לעולם הזה, אך ורק שיהיה לנו דעת אותו. איך אנחנו יודעים את הקדוש ברוך הוא על פי המידות שלו, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת אנחנו בעצם על פי המידות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יש לנו מושג קטן מי זה הקדוש ברוך הוא, ואנחנו בעצם מחכים את הראוי שאדם ידמה לקונו במידות שלו, ואז אנחנו חוזרים בחזרה בזכות, לא בחסד. כי בחסד עד עכשיו קיבלנו לפני שירדנו לעולם הזה. השם רצה שנדע אותו, לכן הצדקה הכי גדולה זה צדקה עם אני בדעת. עם אדם שהוא אני בדעת, שהוא לא יודע בכלל בשביל העולם, הוא בא לעולם הזה. מה המטרה שלו? לכן בסייעתא דשמיא, שהרי תשובה או תפילה או צדקה, הוא תשובה או תפילה או צדקה, מעבירין את רוע הגזרה. אנחנו אמרנו, הוא נתנה תוקף גם בראש השנה וגם ביום הכיפורים בסייעתא דשמיא.
ואם זכינו, אז הגזר דין שלנו גזר לדברים טובים, ושנה מתוקה בעזרת השם. אז ניתנה לנו, מה זה הושענה? הושענה, נה. נה זה כמו ראשי תיבות של נפילת אפיים. נה, נון זה 50, א' זה 1, זה 51. 51 יום מרגע שאריה שאג מי לא יירא. מה זה אריה שאג לא, מי לא יירא? אומרים חזל, רבותינו זכרונם לברכה, שאריה הכוונה בראשי תיבות לכל הימים שאנחנו עכשיו עושים בהם תשובה, כי המלך נמצא בשדה. זאת אומרת, זה כל הימים הנוראים. א' זה אלול, ר' זה ראש השנה, י' זה יום הכיפורים, וה' זה הושענא רבה. זאת אומרת שיש שלושה ימים של דין, שזה ראש השנה, יום הכיפורים והושענא רבה. אז בנות יקרות, זאת אומרת, בראש השנה נפתחים שלושה ספרים, וכולם נכתבים. ביום הכיפורים נחתמים, זה חותם פנימי, ובהושענא רבה יש עוד אפשרות לקרוא את, את מה ש, משהו נגזר לא טוב, ולתקן את זה בסייעתא דשמיא, כי השליחים יוצאים רק בשמיני עצרת. השם לא מרשה להם לעשות כלום עד שמיני עצרת. לכן יש לנו עוד הזכות לעשות תשובה. ובנות יקרות, מה זאת אומרת זכות לעשות תשובה? בנות יקרות, האושפיזין ביום השביעי, ולכן יש המלך. תיקון של, של הושענא רבה. והגברים נשארים, ואמרנו שבעצם הושענא, אני לא סיימתי את הרעיון הזה, השם יזכה אותי. אז יש לנו 30 יום של חודש אלול, ועוד מאלף של תשרי, שזה ראש השנה, עד הושענא רבה, שזה חף א' של תשרי, 21 יום, אז 30 ועוד 21 זה 51, זה נע, בנות יקרות. זה מסיים, חותם את הדין בסייעתא דשמיא. כל הימים שאנחנו יכולים לעשות תשובה, ובעזרת השם להיכתב בספר החיים, ולחתם לגזרות טובות עלינו ועל כל עם ישראל, ולזכות לראות משיח במהרה בימינו אמן. אז בנות יקרות, זה בעצם חותם מדהים, ונזכור שכשמשה רבינו אמר לו, אם ישאלו אותי איך קוראים לך בסנה, אמר לו השם, מה אני אומר להם? אמר להם, אהיה אשר אהיה, כי השם התשובה של הקדוש ברוך הוא זה אהיה, א' זה אחד, ה' זה חמש, האות י' זה עשר, ועוד אות ה' זה חמש, ביחד זה 21, כנגד הושענא. הושענא רבה שנופל ב-21 יום מראש השנה עד הושענא רבה 21 יום. זאת אומרת רמז לתשובה בעזרת השם. אז אנחנו רואים פה בסייעתא דשמיא, ודבר נוסף, אז האושפיזין הוא דוד המלך, ולכן הגברים יושבים ולומדים את משנה תורה, שזה חומש דברים, וגם יושבים ולומדים את את התהילים, כי דוד המלך הוא האושפיזין, תפילה להעניק יעטוף, אנחנו באים כעניים לפני הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהוא יקבל את התפילה שלנו בעזרת השם, ויתרה על כן, בנות יקרות, אנחנו קוראים את התהילים, וגם הגברים מוסיפים, קוראים בזוהר הקדוש, בעיד רזותא קדישא, קוראים בזוהר הקדוש בסייעתא דשמיא. אנחנו נשים, אנחנו נחלק את התהילים בינינו בעזרת השם, ונקרא תהילים, ומי שיכולה גם לקרוא חומש דברים, מה שאפשר לקרוא, כי אנחנו צריכות בבוקר לקום ולהכין לשמיני עצרת, שזה חג. והגברים כל, לוקחים את האגודה בכל אחד מהימים, מהשישה ימים של סוכות, אבל כמובן לא בשבת, כי היום הראשון אנחנו לא לוקחים את הלולב, כמו שלא לוקחים את השופר בשבת, וזה רק זיכרון תרועה, את השופר בראש השנה, גם כאן את הלולב לא מטלטלים בשבת. ולכן בנות יקרות, אנחנו מתחילים, הגברים יגידו שחיינו על הלולב ועל ארבעת המינים ביום ראשון. אבל בנות יקרות בסייעתא דשמיא, עצם הטלטול של הלולב למעלה, למטה ולארבע כנפות הארץ, וזאת אומרת לשמיים ולארץ ולארבע, אנחנו בעצם ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו. מקבלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, ממליכים אותו עלינו בסייעתא דשמיא. אז כל הימים של, השבוע, של סוכות, כלומר מיום ראשון עד יום שישי, כלומר עד יום חמישי, כולל יום חמישי, מקיפים את התיבה, יש הושענות, מקיפים את התיבה פעם אחת. בדיוק כמו שהקיפו את יריחו בספר יהושע, פרקים ה' וו', בו' אנחנו רואים את הנפילה של חומות, שהקיפו את בפעם האחרונה שבע פעמים בסייעתא דשמיא, וביום השביעי,
כמו שקיפו את יריחו 7 פעמים, ככה אנחנו מקיפים את התיבה באושן הרבה, ואומרים את האושענות 7 פעמים בסייעת הדשמיה, עם 4 המינים, בנות יקרות, בכדי לבטל כל גזרות, כל גזרות לא טובות, ואנחנו בעצם, והכל זה נעשה ברוח טובה, בסייעת הדשמיה, כולם, הכל נעשה בבחינת ואני תפילתי לך השם את רצון. בנות יקרות, פרק סמכתת בתהילים, זה הכל דוד המלך. אני רק רוצה לראות שלא שכחנו משהו, בנות יקרות, אז זה החותם הדין, ויש לנו עוד אפשרות, אנחנו עוד נדבר על סגולות של סוכות. אני מזכירה לכם, תפילת הגשם היא אחרי קריאת התורה בשמיני עצרת, היא תפילת הגשם. יש לנו תפילת הגשם אחרי שמיני עצרת, בבית שמיני עצרת, אחרי, לפני המוסף, אחרי קריאה בתורה בעזרת השם. אני רוצה רק להזכיר לכם, יש אז הזכרת נשמות גם, וגם תפילת הגשם. יתרה על כן, בנות יקרות, אנחנו עכשיו נעבור לסגולות של סוכות. אני מקווה שהזכרתי לכם את כל מה שהייתי צריכה להזכיר בסייעת הדשמיה. הסגולות של סוכות הם כך. אני מביאה לכם גם מהספר מופת לחג בעזרת השם לגבי סוכות, כתוב כך. סגולה לרפואה, להדליק נר בכל יום לאושפיזין שבאותו יום. אז מאחר ושבת אנחנו לא יכולים להדליק נר, אז מה שאנחנו עושה לפני שבת, מדליקים נר, האושפיזין הראשון זה אברהם אבינו, ולשים צדקה בעזרת השם. אז גם ביום השני אפשר לשים צדקה אצלנו בחוץ לארץ, אז לשים צדקה לפני כן בשביל יצחק ליום השני. אז בנות יקרות, סגולה לרפואה, להדליק נר בכל יום לאושפיזין שבאותו יום. סגולה נוספת זה סגולה לאדם שיש לו מחלוקות בביתו, כשיש מחלוקת ואין שלום בבית לא עלינו, ללמוד מסכת סוכה בתוך הסוכה. שהבעל יישב וילמד מסכת סוכה בתוך הסוכה במשנה. סגולה לזרע של קיימה, לתלות 7 רימונים ב7 סוכות של רבנים. בכל סוכה 7 רימונים ב7 סוכות של רבנים, ולאחר סוכות לעשות מיץ מרימונים הללו, ומהכמות הזאת יש לחלק לנשים שהן צריכות זרע בר קיימא, דור ישרים מבורך. סגולה לבעל יסורים, לנשק את הקירות של הסוכה, כיוון שהם במידת הרחמים. אמרנו, הסוכה בעצמה, הסוכה, כוללת את שם השם י' כ' ו' כ' הרחמים, ושם הדנות של השם ביחד מחוברים בבחינת פותח את ידיך, אל תקרי ידיך אלא יודיך. בסגולה לבעל יסורים, לנשק את קירות הסוכה, כיוון שהם במילת הרחמים. מומלץ לתלות בסוכה שמן זית ולהשאיר עד סוף החג, כדי שישאב את קדושת הסוכה והאושפיזין, ובשמן זה יש סגולה עצומה להדליק נרות של חנוכה. אז אני מזכירה לכם, נשים בקבוק של שמן זית בתוך הסוכה, שיספוג את כל הקדושה של האושפיזין וכל הקדושה של כל התפילות והברכות בתוך הסוכה בעזרת השם, ובזה להדליק את נרות חנוכה. סגולה לזרע של קיימה ולידה קלה, לתלות את רוגים בסוכה, ובייחוד בסוכה של רבנים ושל צדיקים, ולאחר סוכות לעשות מהם ריבה ולאוכלה, ולאכול את הריבה הזאת, וגם סגולה מאוד גדולה לאכול אותה גם בט"ו בשבט. אז בנות יקרות, זה מה שעושה הרב עובדיה יוסף בסייעתא דשמיא, היה לוקח את רוגים וגם ברך עליהם, ואחר כך נותן לעשות מהם ריבה, ונותן לנשים עקרות על מנת שיפקדו בזר ברקמה של בזר ברקמה דרוש המבורך, עליו הרב עובד יוסף, עליו שלום זכותו תגן עלינו. מומלץ ביום הושענא הרבה, ביום חיתום הדין, לקרוא את כל ספר התהילים, כבר דיברנו על זה, ספר תהילים, וגם חומש דברים בסייעתא דשמיא. המקובלים אומרים שקדושת הסוכה גדולה כקדושת בית הכנסת, והנזהר בדברי חול, כלומר שהדיבורים שלנו הם דברים של קודש ודברים שאנחנו צריכים לגוף, ודברים לעידוד אחד את השני ומחמאות ופרגון אחד לשני. אז מי שנזהר מדברי חול, מאיר עליו אור גדול משמיים, בנות יקרות. יתרה על כן, בהושענא רבה סגולה
אומר, כתוב בספר יסוד יוסף, שחיבר רבי יוסף דוסקה בן יהודה יודל מדובנה, וכתוב, וביות כי יום הושענא רבה הוא יום גמר חתימה, חתימת הדין לכל ישראל לטובה בעזרת השם, ובו יחזיק האדם להתפלל מכל גזרות לא טובות, על כן, מאוד טוב לומר ביום הושענא רבה, בזמן היום, לא חייב להיות רק בבוקר, אבל לפני שמגיע החג, לפני שמגיע שמיני עצרת, כי הושענא רבה זה חלק מהשבעה ימים של סוכות, אז מצווה עלינו בעזרת השם לומר עלינו לשבח שכתב יהושע, אז יש שני חלקים עלינו לשבח, את החלק הראשון עלינו לשבח עד על כן נקווה לך, עד לכאן, עד לחלק הזה, ואז בסייעתא דשמיא לקרוא מההתחלה לסוף, מהסוף לחזור בחזרה להתחלה ועוד פעם התחלה לסוף, ככה שבע פעמים, זאת אומרת שזה בעצם ארבע פעמים ישר וג' פעמים הפוך, כי הפעם כשקוראים מההתחלה לסוף זה אחד, מהסוף להתחלה זה שתיים, ככה שבע פעמים, זה מבטל גזרות לא טובות בסייעתא דשמיא, בזכות יהושע עליו השלום זכותו תגן עלינו, התלמיד של משה רבינו, שהפך להיות מלך ישראל אחרי משה רבינו. יתרה על כן, כתוב, זוכה, מקיים מצוות סוכה כהלכתה, זוכה שהשכינה פורסת כנפיה עליו, כי אמרנו ששם השם על זה, שם י' ק' ו' ק' ושם עדנות, אז זוכה שהשכינה פורסת כנפיה עליו, ושיבת ושפיזיני לאים קדישין באים לדור עמו, מאריך ימים, זוכה להגנה ולשמירה מן השמיים בעולם הזה ובעולם הבא, זוכה לפרנסה בשפע, כי אנחנו יודעים שפרנסה מגיעה מהחיבור של השמות, של השם י' ק' ו' ק' ועדנות, מאור האינסוף שמשפיע בהם ומייחד אותם, לכן זוכה לפרנסה בשפע, כי סוכה זה שני השמות של הקדוש ברוך הוא, י' ק' ו' ק' ושם עדנות, שזה בעצם 91, כי 26 ועוד 65 זה 91, 91 זה פותח את ידיך, הראשי תיבות, פ' א' וי', פ' זה 80, י' זה 10, א' זה 1, זה 91, שזה הכללות של שתי השמות, שזה אמן. לכן זוכה לפרנסה בשפע, וכאילו נעשה שותף לקדוש לקוד שבריחו, ויש בכוחו לקרוע את גזר דינו שפסקו עליו בימים הנוראים, ולעתיד לבוא עתיד הקדוש ברוך הוא להושיבו בסוכת אורו של לוויתן. אז בנות יקרות, אני רוצה לברך אותנו, שבסייעתא דשמיא שנזכה למלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן, ונזכה עלינו ועל כל עם ישראל ובעזרת השם ועל כל העולם כולו, ששם יפרוס את סוכת שלומו עלינו, שיש שלום בכל העולם, שנזכה בעזרת השם כל עם ישראל להתברך בכל מכל כל מפי עליון בעזרת השם, בכל ברכות התורה בעזרת השם, בכל מכל כל, שהשם ימלא משאלות לבחן לטובה, שנזכה שהשנה הזאת שיהיה לנו גמר חתימה טובה, פתקה טובה, לשנה טובה ומתוקה, בגשמיות וברוחניות, שנת משיח ברחמים גמורים. בעזרת השם שנזכה לקדם בני משיח צדקנו ברחמים גמורים במהרה בימינו אמן. אליהו הנביא זכור לטוב, לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר ההלכה, יחיד ורבים הלכה כרבים. חג שמח בנות יקרות, פתקה טובה, גמר חתימה טובה.